לא, זה הבית שלי. המקלט נמצא כאן. כאשר ישנה אזעקה, אנחנו צריכים לרוץ את כל הדרך הזאת עד למקלט, יחד עם כל השכונה. יחד עם כל הילדים של השכונה. עם כל הזקנים והנכים. צריך לפתוח את הדלת. ואז מגיעים למקלט. אני הכי קרובה בשכונה, זה המקלט שלנו. שמנו ספרים, יש לנו כיור, שירותים, וכיסאות לשבת. בשכונה שלי אני הכי קרובה למקלט. יש הרבה אנשים שבאים מרחוק. מאורך כל השביל הזה באים אנשים למקלט שלנו. כל השביל הזה. כאשר ישנה אזעקה, לא משנה באיזה מצב, בבוקר, בלילה, באמצע שינה, במקלחת, כולנו חייבים לרוץ כדי באמת להישמע להוראות.